בוקר טוב אנחנו פרשת מטות מסאי ואנחנו נמצאים גם בימי בין המצרים הגמרא בירושלמי שואלת איזה דור יותר גרוע הדור של בית ראשון או הדור של בית שני <laughs> ומתרצים שם בירת תוכיח שנבנתה לראשונים ולא נבנתה לאחרונים זאת אומרת בית מקדש שני דור של בית שני החץ שלו היה חמור יותר שהרי בית ראשון תיקנו ואחרי שבעים שנה נבנה בית בשנייה ובית שני עד היום אנחנו מחכים שייבנה מחדש בפעם השלישית בית מקדש ראשון חרב על שלוש עבירות חמורות עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים בית מקדש שני שואלת הגמרא שהיו צדיקים, אני לא זוכר לגמרי את הלשון לא צדיקים, אלא שקיימו את התורה על שום אחריו, ומתרצת הגמרא שהיה בהם שנאת חינם. זאת אומרת ששנאת חינם זה עוון שעדיין לא הצלחנו לתקן אותו, וכידוע חז"ל אומרים שכל דור שלא נבנה בימיו כאילו חרב בימיו זה אומר שיש חובה על כל דור ודור שבית המקדש ייבנה בימיו אם הוא לא נבנה אז כנראה שעדיין שנאת חינם רובצת בינינו ובשיעור הזה אנחנו ננסה לעמוד על כל מיני עצות, עצות חשובות שאנחנו נלמד מחכמי המוסר על העניין הזה של יישוב סכסוכים בין אדם לחברו, בין אדם לשכנו, בין איש לאשתו, נראה כמה עצות שאני חושב שאם ניקח אותם לחיים אז החיים של כולנו ייראו אחרת. אני רוצה להתחיל מבני גד ובני ראובן. שני השבטים אני מוציא את מנשה כרגע החוצה משום שמנשה נשלח כגרעין תורני, הוא לא היה בבקשה לנחול את הארץ מקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד ויראו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד והנה המקום מקום מקנה ויבואו בני גד ובני ראובן ויאמרו אל משה ואל אלעזר הכהן ואל נשיאי העדה לאמור הארץ אשר יקרא השם נפנה עדת ישראל ארץ מקנה היא ולעבדיך מקנה ויאמרו אם מצאנו חן כן בעיניך יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה אל תעבירנו את הירדן, איזה בומבה, אל תעבירנו את הירדן. עומדים שני שבטים, מבקשים ממשה רבנו אל תעביר אותנו את הירדן. מה, למה הם לא רוצים לעבור את הירדן? אומר האור החיים הקדוש, שייתכן מאוד להסביר שלמה הם התכוונו, אמרו מוישה רבנו תסתכל עם רב אנחנו, אתה צריך להנחיל את הארץ ל-12 שבטים בוא נפתוח את הבעיות שני שבטים יישארו בחוץ גד וראובן שאר הארץ תחלק למה שנשאר מה רע כולנו מרוויחים אנחנו מרוויחים את עבר הירדן המזרחי אתם מרוויחים שהארץ יכולה להיחלק לשטחים יותר גדולים מה צריך יותר מזה? הסבר נוסף שמביא האורחיים הקדוש בכוונתם עוד אפשר שנתכוונו לשלול העברתם עם ישראל כדרך שהתנה עליהם משה לבסוף וסמכו על הטעם שנתנו בתחילת דבריהם שאמרו אשר יכה השם ואין צורך לעבור כל חלוץ הם באים ואומרים אוי שרבנו אנחנו רואים איך המלחמות מתנהלות פה אנחנו מחזיקים את הנשקים והקדוש ברוך הוא עושה את הטררם אתם השם יילחם לכם אתם תחרישון אתה אומר צריך השתדלות תאמין לי עשרה שבטים זה מספיק להשתדלות בשביל מה צריך אותנו מה שבטוח שלהבין מכאן שיש פה שני שבטים שמואסים בארץ חמדה כמו עוון המרגלים זה דבר רחוק מאוד אבל משום מה משה רבנו שומע את האמירה אל תעבירנו את הירדן ומיד לוקח את הדברים ארבעים שנה אחורה בעוון המרגלים ויאמר משה לבני גד ולבני ראובן תודה רבה האחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה ולמה תניון את לב בני ישראל מעבור אל הארץ אשר נתן להם השם כה עשו אבותיכם בשולחי אותם מקדש ברנע לראות את הארץ אתם עכשיו חוטאים שוב פעם בעוון המרגלים איך משה רבנו הגיע למסקנה הזו הם לא הוציאו מילה אחת לא טובה לארץ הם בסך הכל רצו להישאר בעבר הידן כי היה להם מקנה רב לא איך משה רבנו מבין אז מה לא רצו להיכנס מכאן להבין שזה בגלל פחד מלרשת את הארץ? יש להם תאוות ממון. איך אתה משליך מכאן כל כך רחוק? אנחנו רגע קופצים לספר יהושע. שבט גד וראובן מסיימים לצאת חלוצים, מחכים אחרי שבע שנות כיבוש, אחרי שבע שנות חלוקה, מתחילים לחזור חזרה לנחלתם. לפני שהם חוצים את הירדן, כשהם מגיעים אל גלילות הירדן הם בונים מזבח גדול עם ישראל רואה את המזבח מרחוק ומתחילה היסטריה בקרב העם מה עכשיו יש שילה למה אתם בונים מזבח האם אתם רוצים לעשות משכן שני שני עוד משכן הרי ראינו מה קרה עם ירבעם בן נבט ששם את העגלים כדי שישראל לא יעלו לרגלים לירושלים האם זאת הכוונה שלכם? אבוי דה תתביישו לכם. עם ישראל עולה למלחמה על בני גד ובני ראובן. רגע לפני שלוחצים על הכפתור שמכריז על הכרזת מלחמה, אומרים רגע, נשלח את פנחס, נשלח את פנחס להתרות בהם, אולי יחזרו בתשובה. פנחס הולך, נואם נאום חוצב להבות אש, מזכיר להם את עוון השיטים, עוון פאור. שהיה לעם ישראל לרועץ, מסיים את הדברים, ואז בני גד ובני ראובן אומרים לו, סליחה, פנחס, יש לכם טעות בכוונה, ויענו בני גד ובני ראובן, ו... סליחה, ויענו בני ראובן ובני גד וחצי שבט המנשה, וידברו את ראשי אלפי ישראל, אל אלוקים השם, אל אלוקים השם, הוא יודע, השם הוא יודע, וישראל הוא יד... הוא יד... הוא ידע אם במרד ואם במעל בהשם אל תושיינו היום הזה לבנות לנו מזבח לשוב מאחורי השם ואם לעלות עליו עולה ומנחה ואם לעשות עליו זבחי שלמים השם הוא יבקש ואם לא ואם, אז, אז למה עשינו אם לא לעלות עולה וזבח אם לא לפנות אל אלוהים אחרים אז למה בכל זאת עשינו את המזבח אתם שואלים התשובה היא ואם לא מדאגה מדבר עשינו את זאת לאמור. מחר יאמרו בניכם לבננו לאמור מה לכם ולהשם אלוקי ישראל. יבוא דור חדש יש נתק גיאוגרפי בינינו לבין עם ישראל יבוא דור חדש ויגיד סליחה מה הקשר בינינו לבין מי שכאן שתי מדינות לשני עמים תעזוב אותנו במנוחה מה נסביר להם? תשמעו, זה לא בדיוק כמו שאתם חושבים, זה לא ש... זה לא... זה לא זה. עשינו מזבח לא כדי להקריב עליו, אלא כדי להראות לכולם, להראות לכולם שיש לנו קשר לעם היושב בעבר הירדן המערבי. וגבול נתן השם בינינו וביניכם, בני ראובן ובני גת הירדן, אין לכם חלק בהשם. וישבתי בנחם את בינינו לבלתי, ירו את השם. ונאמר נעשנה לנו לבנות את המזבח לא לעולה ולא לזבח אלא לסימן, לסימן שאנחנו עם אחד. לא נקריב עליו, לא נעשה עליו שום דבר. פנחס מעביר את הבשורה, עם ישראל נרגע וחמת המלך שכחה. נבוא ונשאל שאלה: למה הלכתם כל כך קיצוני לחשוד בהם? למה, למה זה הגיע ישר להטחת האשמות כל כך נוראיות של עבודה זרה? יש פה איזה חוסר הבנה, אני, מה השאלות, בעצם השאלה שאנחנו שואלים, למה משה רבנו, למה עם ישראל אחרי זה כשהם חוזרים, הולכים לתרחיש כל כך קיצוני, כשבפשטות אפשר להבין את המציאות בצורה אחרת. אז עכשיו בואו נראה את הדברים ונלמד כמה עקרונות חשובים. אומר האור החיים הקדוש, יש כמה הסברים בראשונים, האם באמת בני גד ובני ראובן באמת לא התכוונו להיכנס עם ישראל לארץ ישראל, אלא הם התכוונו להישאר בעבר הדין המזרחי, ובעקבות הדברים של משה הם מסכימים לצאת חלוצים. הסבר שני שנתעסק איתו בהמשך זה שמראש הייתה טעות, מראש בני גד ובני ראובן התכוונו לצאת חלוצים. אני עכשיו רוצה ללכת עם הפירוש הראשון. הפירוש הראשון אומר אור החיים הקדוש, שבאמת לא הייתה כוונה לבני גד ובני ראובן לחצות לעבר הירדן המערבי, לחצות ולעזור בכיבוש הארץ. בעקבות הדברים של משה הם מתעוררים לחצות ולצאת חלוצים במחנה. עכשיו בואו נבין, בא אומר להם משה רבנו, מה שאני אומר עכשיו זה אורחיים הקדוש משה רבנו בא אל העם ואומר להם תקשיבו קינדרלח גם, גם בואו נצא מנקודת הנחה שעומד פה מישהו מהצד שומע את הדברים שלכם גם אחרי כל הדברים היפים שלכם מה הוא עלול לחשוב? האמת בתוך תוכם הם לא רוצים לעבור את הירדן, למה? כי הם מפחדים לרשת את הארץ יש בהם פחד בדיוק אותו פחד שהיה לפני, בשנה השנייה לצאת בני ישראל ממצרים בעוון המרגלים. אתם כדי להסיר את הפחד הזה צריכים לתת מענה ונסביר את הדברים מה הכוונה. הרבה פעמים בן אדם עושה משהו והוא גורם לבן אדם השני להרגיש חסר. בואו נביא דוגמה. אדם קונה בעל חיים רוצה שיהיה לו בעל חיים בחצר, מבחינה הלכתית הוא יכול לקנות בעל חיים לחצר שלו, יש נזקי שכנים עם רעש, יש גדרים הלכתיים, אבל מבחינה הלכתית הוא יכול להסתדר, אבל הרבה פעמים מה השכן מרגיש? השכן פתאום מרגיש עכשיו חסר, בוא ניתן דוגמה, בן אדם מביא תרנגול, תרנגול, התרנגול עושה כל היום קוקוריקו מקפיץ את השכנים כל הזמן מפריע להם לישון בצהריים מפריע להם לישון בערב מבחינה הלכתית אפשר להחזיק תרנגול? התשובה היא כן כל עוד השכנים לא מתלוננים על הרעש של התרנגול וגם אם הם לא התלוננו בהתחלה ורק אחרי חודשיים הם באים ומתלוננים זה כבר לא תופס לא התלוננת בהתחלה זה אומר שהסתדרת תמשיך להסתדר מבחינה הלכתית הם בסדר אבל אתה גורם בסופו של דבר מה לשכנים לחשוב? אתה גורם לשכנים להיות בתחושה של חסר. אני עכשיו פחות יכול לישון, אני פחות יכול לעשות דברים שיכולתי לעשות קודם. זאת אומרת יש לנו מציאות של זה נהנה וזה חסר. כדי להביא מציאות שתוכל להסתדר באמת לא רק כלפי חוץ אלא באמת שבתוך ליבם של השכנים לא יהיה עליך, אתה תמיד צריך לעבוד באיזה מישור, זה נהנה וזה לא חסר. אתה רוצה ליהנות, תהנה, לא על חשבון הזולת. אני כרגע לא מדבר מבחינה הלכתית. מבחינה הלכתית אנחנו נוכל להסתדר עם הרבה דברים. אני כרגע מדבר, אם אנחנו רוצים באמת יחסים תקינים, אנחנו צריכים לשאוף להגיע למקום הזה. כל דבר שאתה עושה בשטח שלך, תמיד תבדוק שאין פה פגיעה בזולת כי אם יש פגיעה בזולת תדע שאתה מזמין את הכעסים מזמין את המרמורים בא משה רבנו אומר לשני השבטים הוא אומר תקשיבו אתם רוצים להישאר פה אין שום בעיה אבל את, את, מה, את מה אתם צריכים לפתור את הרגשת החסר שנמצאת אצל עם ישראל יבואו עם ישראל ויגיד משתמטים למה אתם משתמטים? הרי אנחנו עכשיו כולנו הולכים לקרוע את עצמנו פה, 14 שנה בכיבוש. מה אתם יושבים פה? למה אנחנו צריכים להסתכן ואתם יכולים לשבת פה ולהסתכל על הקרבות עם משקפת. יש פה הרגשה של חסר. אתה רוצה לתת תחושה, שאתה רוצה ליהנות בעבר הירדן המזרחי? בוא תפתור את הבעיה שלה, שהם לא ירגישו את החיסרון. אומר להם משה רבנו, אתם יודעים איך תפתרו את הבעיה? תצאו חלוצים זה לא משה רבנו הם הציעים את ההצעה הזאת כי הם הבינו את המסר שמשה רבנו רוצה להעביר להם וזה כלל מאוד מאוד חשוב בחיים אתה רוצה להשיג משהו בחיים וזה אתה קודם כל צריך לבדוק שזה לא פוגע בזולת בזוגיות רואים את זה המון אני אתן שני מקרים בזוגיות מקרה אחד לצד של האישה מקרה אחד לצד של הגבר בא הגבר לאשתו ואומר נכון שאת אוהבת לימוד תורה? אומרת לו נכון. נכון את רוצה שאני אקבע עתים לתורה? זה מאוד מאוד יפרה את הבית? אומרת לו אתה צודק. אז תקשיבי טוב, יש דף יוימי חדש. נפתח דף יוימי בין שעה שבע וחצי בערב לשמונה וחצי. היא אומרת לו נשמה, זה הזמן הכי קשה בבית. זמן השכבת הילדים. מה, אתה תיעלם לי מפה? אומר, רגע, רגע, אמרת שאת אוהבת את התורה. בשביל התורה צריך מסירות נפש. אומרת לו לא, האישה, רגע, אבל נשמה שלי, התורה חשובה לך? בוא תקום ערני לדף יוימי, אל תגיע בסוף היום. יש עוד דף יוימי בשעה? שש בבוקר, לפני התפילה של שש וחצי. למה שלא תלך לשם? או, oh, לקום בבוקר זה קשה. אדוני, אתה רוצה ללמוד תורה? אתה רוצה ליהנות מלימוד תורה? אם האישה באה ואומרת לך, תשמע, תלך גם בזמן הזה, אני רוצה הרבה שכר, נשים במאי זכיין, הזמן הכי קשה, ריבונו של עולם יראה תלך, מצוין. כל הכבוד לאשתך. אבל אם זה לא מגיע ממנה, ואתה עכשיו רוצה ללמוד תורה, בוא תנסה למצוא את הנוסחה שאתה נהנה והיא לא חסרה. מתי הנוסחה הזאת תבוא? בשעה שש בבוקר, כשהילדים עוד נמצאים במצב מאוזן, ככה הרווחת שאתה גם לומד לא תורה בצלילות? אשתך לא נפגעת מזה, זה נהנה וזה לא חסר. בוא נלך לצד השני. באה אישה לבעלה ואומרת, תקשיב לי, מתוק שלי, אני יוצאת ליומיים. יש יומיים בכנר, לא עכשיו, כנר הפך להיות מלונית קורונה. אבל יש יומיים בכנר, אני בשיחות, רק לנשים, ידברו, תעשו מפגש, אני רוצה ללכת יומיים, יש לי, אנחנו הולכים שלוש חברות ביחד, שלוש ימים לכנר. אומר לה, מה זאת אומרת? את לוקחת שני חדרים בכנר, גם לך וגם לילדים? היא אומרת לו, מה פתאום? אתה נשאר עם הילדים. מה זאת אומרת? אני נשאר עם הילדים יומיים? אל תדאג, בבוקר יש להם קייטנות. נו, ומה יהיה אחרי הבוקר? אחרי בוקר מתחיל צהריים, מה קורה שם? אתה לא יכול לתת שני צהריים מהחיים שלך בשביל הילדים שלך? תקשיבי, אני לא בנוי לזה. עכשיו, אם הבעל בא מיוזמתו, הבעל הזה הוא גם לא בסדר, כן? האישה עובדת כל הזמן קשה. מה ביקשה? יומיים לצאת לכנר? חנטריש, לך תעזור לה קצת. אבל הוא לא רוצה לעזור, אין לו כוח. הבעל המתוקן זה הזה שאומר לאשתו, מה זאת אומרת? קחי שלושה ימים. למה רק יומיים? שלושה ימים תקחי לך. אבל אם הוא עושה לך את הפרצוף, אז עכשיו לא יעזור שתתני לו נאום חוצב לעבוד אש כמה הוא לא בסדר. מה את צריכה לעשות? זה נהנה. את הולכת ליהנות יומיים בכנר? תקשרי לבייביסיטר. אתם יכולים לבוא בין השעות 4 עד 7, גם היום וגם מחר. היא מוצאת את הבייביסיטר או שהיא יכולה להתקשר גם לאימא שלה, זו גם אפשרות. אימא את יכולה להגיע? הסבתות עובדות שעות נוספות בתקופות האלה. את יכולה להגיע? את רוצה שבעלי, שהחתן שלך יישאר שפוי? בואי תני הופעה פה אימא יומיים, טפלי בילדים שהיהודי שהיה יוכל להתאוורר שלוש שעות פה מהשעתיים שהוא קיבל אותם אחרי הקייטנה. מה היא הרוויחה בזה? הרוויחה בזה המון. יש לנו זה נהנה, היא נמצאת בקינר, זה לא חסר, היא הביאה את השוויגר, הביאה את השוויגר שתהיה עם הילדים, ברוך השם, הן והגפן והן והגפן, איש שתהנה בכינר, הוא יהנה בבית, יוכל ללכת בשלוש שעות אחר הצהריים ללמוד, לא יודע מה לעשות, ילך לבריכה, לא ידע מה יעשה שם, פתרנו את הבעיה. והמון המון המון דברים זה עובד ככה, תמיד שעובדים במישור של זה נהנה וזה לא חסר, תבדוק אם אתה עושה משהו, אם זה עלול לפגוע בזולת, אתה רק תרוויח מזה, אתה תפתור את כל הסכסוכים מראש, הם פשוט לא יהיו. כי כל התרעומת של הבן אדם מתחילה ממה? כשאתה עושה דברים ופתאום הבן אדם עכשיו לא נראה לו. עמדת בצד, חסמת חצי רחוב, בא מישהו, מתחיל לצפור. אומר, סליחה אדוני, יש לך פה מקום לעבור. נכון, יש לו מקום לעבור, אבל הוא צריך טיפה להתאמץ יותר, צריך זהירות יותר, צריך לנסוע מאוד מאוד לאט, בסוף הוא יעבור. גרמת לו לחוסר? גרמת לו לחוסר. אין מה לעשות, עכשיו זה שהוא צריך להתאמץ יותר, גרמת לו לחוסר. תיקח תמיד בחשבון, כשאתה חוסם, כשאתה עומד במקום שהוא לא מיועד לחנייה, תמיד תבדוק, שאתה לא חוסם אף אחד. אבל, עוד פעם, אני אומר עוד פעם, אבל סליחה, הוא יכול, אם הוא יתאמץ הוא יצליח, לא משנה. אם אתה הבאת אותו עכשיו למקום של הוא צריך להתאמץ, אוטומטית הוא נכנס לעמדה של מרגיש חסר. ואז מה אתה מביא על עצמך? מיד אתה מביא את כל הכעסים והמרמורים. זה הכלל הראשון שלומדים, כלל מאוד חשוב לחיים, שלומדים משניים וחצי השבטים. הכלל השני שלומדים פה, אומר רבי ירוחם במקור מספר 6: "הנה בדבר שחושדים את האדם עליו לעשות גדרים בזה". ואל לתרץ באמתלאות שונות כי אם אדרבה לחשוד את עצמו ולעשות גדרים וראיה על זה מבני גד ובני ראובן שהם ביקשו ממשה רבנו את עבר הירדן והוא חשד אותם כמו שנאמר ולמה תניון ואת החשד הזה הם לוקחים ונותנים מענה הרבה פעמים חושדים בבן אדם האינסטינקט, של... האינסטינקט הראשוני שלנו כשחושדים בנו מה זה להתגונן. אומר לך פה רבי ירוחם זה אינסטינקט לא נכון כשבאים וטוענים כלפיך טענות חשדות אתה קודם כל צריך לעשות מעשים כדי להפריך את החשדות האלה כדי להראות שהן לא נכונות. הנקודה הזאת היא מאוד מאוד חשובה כי כשאנחנו הרבה פעמים מתגוננים בעצם ממה אנחנו אנחנו באים מבטלים את דעתו של השני את החשד של השני וזה לא נכון הוא כרגע נמצא בעמדה שהוא חושד מה יעזור שאתה תסביר לו שזה לא נכון לפעמים במקרים מאוד מסוימים זה נכון לתת הסברים אבל בדרך כלל אם זה יגיע למקום של חשד כדאי מאוד לעשות פעולה כדי שתפריך את החשד הזה ולא להתגונן גם כשלא הייתה לך כוונה דיברנו קודם על זוגיות נביא עוד פעם דוגמה מזוגיות אישה באה לבעלה ואומרת לה, ואומרת לו אתה לא אוהב אותי חושדת בו שהוא לא אוהב אותה יש, עכשיו נביא תשובה של שלושה בעלים הבעל הראשון הטיפש ביותר מה אומר לאשתו? את צודקת אני באמת לא אוהב אותך אפשר ללכת לרבנות הבעל השני, גם לא חכם גדול מה אומר לאשתו? מה לא אוהב אותך? מה לא אוהב אותך? אוהב אותך מאוד, קצת במשבר. מה, אסור להיות במשבר בחיים? מה, כל היום אני צריך לתת תפוקה 100% אהבה? הכל בסדר. מותר להיות קצת מבואז לפעמים. תירגעי שההורמונים שלך יירגעו, הכל יעבור לך. יהיה בסדר. תחכי יומיים יעבור לך. מה הוא חושב שיקרה מהשיחת מוסר שהוא נתן לאשתו? חבל לו על הזמן. הבעל השלישי, הבעל שיש לו חוכמה, מה יגיד לאשתו? <מח> הוא לא ימחוק את ההרגשה שלה, <מח> הוא גם לא יאשר אותה. <מח> מה הוא יגיד? <מח> את יודעת מה? אני מבין למה הגעת לתחושה הזו. ביומ... בימים האחרונים אני עסוק מאוד בעצמי, כבר המון זמן לא יצאנו ביחד. קדימה, תעלי לרכב, נוסעים לגרג באריאל. קדימה, תעלי לרכב. זה בעל מתוקן, למה? באמת האישה גם יודעת שהוא אוהב אותה ברמה, היא אמרה אמירה קיצונית. עכשיו לאשר אי אפשר, כי מה תגיד, אני לא אוהב אותה, היא תתעלף במקום. זה גם לא נכון. אבל למחוק את ההרגשה גם אי אפשר. הרי זה מה שהיא מרגישה. היא מרגישה עכשיו פגם באהבה. אז אתה צריך לקחת את ההרגשה, להתמודד עם ההרגשה שלה, ולמצוא פתרון איך אתה מרומם את ההרגשה. וזה, כלל מאוד חשוב, חושדים בך בחוסר אהבה, בוא תיתן מענה. חושדים בכם בזה שאתם לא רוצים לנחול את הארץ, שאתם מפחדים מלהיכנס, בואו תיתנו מענה, תצאו חלוצים, וזה בדיוק מה שהם עושים. בואו נתקדם לדבר שלישי, אתם יודעים מה? בוא נביא עוד דוגמה לאישה, שלא נצא רק את הגברים. אלא דוגמה לאישה, אחד, אמרנו כבר הרבה הרבה פעמים שמה שבעל מחפש בזוגיות זו הערכה, הוא מחפש להיות מוערך, הוא לא מחפש להיות אהוב, הוא מחפש להיות מוערך. באה בעל בא לאשתו, אמירה לא כל כך חכמה, אבל נגיד שהיא כבר יצאה מהפה שלו, תקשיבי קשה לי את לא מעריכה אותי. בדרך כלל כשבעל אומר משפט כזה זה גורם עוד יותר לחוסר הערכה, אבל בוא נעזוב עכשיו בואו נראה איך האישה צריכה לפעול בנקודה הזו. הוא טוען שאת לא מעריכה אותו. אישה טיפשה מה תאמר? באמת מה יש להעריך? איך אתה רוצה שאני אעריך את הפגר הזה? היו לא יוץ לך זה כל דבר שהוא נוגע ידיים שמאליות. נו אפשר גם היא אפשר אחר כבוד לפרוס שטיח אדום ללכת לרבנות. הגבר השני מה אומר? האישה השנייה סליחה האישה השנייה גם לא חכמה גדולה, מה אומרת? מה פתאום, אני מאוד מעריכה אותך. יש לך בעיה בהסתכלות, אתה מאוד רגיש, אתה קצת נשי, אתה מאוד נפגע מכל דבר, אני מאוד מעריכה אותך, זה שאתה לא רואה זה הבעיה אצלך. שם גם הזוגיות לא נראית שהולכת להיות איי איי איי. מה צריכה להיות המציאות התקינה? באה אישה ואומרת, וואו, איפה, אני רוצה שתגיד לי איפה אתה מרגיש את זה. איפה אני מרגיש את זה? אני מרגיש את זה בתחום הזה והזה. היא אומרת לו, אתה צודק, יותר מדי נכנסתי לך לחיים בתחום הזה, אני משחררת. פעם אשתי ביקשה, אומרת לי, מרדכה, אתה יכול לעשות חור בקיר? עשיתי חור בקיר. מגיעה אשתי, שואלת, למה יש חמישה חורים? אמרתי לה, ארבע ניסיונות, החמישי הצליח. הכל בסדר. אני צריך לסתום עם רובה וכל הדברים. מה אישה חכמה אומרת לבעלה? בסדר, עשית לך, תתמודד, תסתום את זה, תתמודד עם הדברים. תשמע, פעם הבאה אנחנו קוראים למישהו. בסוף זה יגיע מהבעל, אם הוא כזה, ידיים שמאליות עם המקדחה שלו, בסוף זה יגיע למישהו שהוא יקרא, הוא יבין פעם, פעמיים, שלוש, זה לא התחום שלו, יהיה בסדר. או שהוא ילמד איך לעשות את זה טוב. אבל אי אפשר, צריך לדעת שאנחנו משחררים... אנחנו הרבה פעמים מפסידים אבל מה אנחנו מרוויחים אנחנו מרוויחים זוגיות וזה הנקודה במשהו שחושדים אותך בוא תיתן מענה למה שחושדים אותך נתקדם הלאה אומר היחיר ראובן אליבא דשיטת הסוברים ששני השבטים באמת כוונתם הייתה מה? כוונתם הייתה ללכת ולנחול את הארץ יחד עם ישראל מראש כוונתם הייתה לצאת חלוצים. למה הם לא קוטעים את משה רבנו ברגע שהוא מתחיל לדבר? הרי משה רבנו נותן פה נאום של, אני חושב, 17 או 18 פסוקים. הרי אם זאת לא הייתה כוונתכם מראש, למה אתם לא קוטעים? רגע, משה, אתה מתבלבל, זה בכלל לא הכוונה שלנו. חכמי המוסר משיבים על הדבר הזה, כשמוישה רבנו נותן מוסר, לא מפסיקים אותו באמצע. עד שזכית לקבל שיחת מוסר, תן לו לדבר, גם כשזה לא נכון. אבל יש פה עיקרון מאוד מאוד חשוב שאפשר ללמוד. בא בן אדם, מטיח האשמה, תן לו לסיים להטיח את האשמה. תן לו לפרוק, תן לו לסיים לדבר. כשאתה מתפרץ לתוך הדברים, הוא מרגיש שאתה מוחק אותו. הוא מרגיש לא קשוב, הוא מרגיש לא... שאתה לא מכבד את הדברים שלו. תשמע את הדברים, אם הם לא נכונים, תבוא ותסביר לו. אם, אם, גם אם הם לא נכונים, אם יש חשד, בוא תפריך לו את החשד לפי מה שאמרנו קודם. אולי תצטרך להגיע למקום, אתה מרגיש שהוא טיפה מרגיש חסר, תצטרך לפצה אותו. הרי גם כאן, אם הם היו מפסיקים באמצע את מוישה רבנו, היינו מפסידים הרבה דברים. לא היינו מרוויחים את המסר העמוק שמשה רבנו רצה להעביר בשיחה הזאת. נתקדם הלאה. אני רוצה רגע להתמקד בנקודה הזאת של זה נהנה וזה לא חסר כי זו נקודה מאוד מאוד חשובה בחיים שלנו ואני חושב שאם נעבוד בצורה כזו באמת אנחנו נקרב את בית המקדש בצורה מאוד מאוד בטוחה אומרת המשנה באבות ארבע מידות באדם האומר שלי שלי ושלך שלך זו מידה בינונית ויש אומרים זו מידת סדום מקור שמונה שלי שלי שלך שלך מידת סדום מסביר רבנו עובדיה ברטנורה למה זו מידת סדום קודם כל רבנו עובדיה מסייג הוא אומר האומר שלי שלי על מה המחלוקת במשנה האם זו מידה בינונית או מידת סדום המחלוקת היא על אדם שימו לב מקור שמונה קרוב הדבר לבוא לידי מידת סדום שמתוך שהוא רגיל בכך אפילו בדבר שחברו נהנה והוא אינו חסר לא ירצה לענות את חברו וזוהי מידת סדום בוודאי זאת אומרת אומר רבנו עובדיה על מה מדברת המשנה המשנה מדברת על בן אדם שאומר שלי שלי שלך שלך אני לא מוכן לעזור לך למה? כי זה גורם לי לחיסרון בא בן אדם מבקש צדקה אומר לו סליחה שלי שלי, שלך שלך, תלך בבקשה לשכן. אצלי לא. על הנקודה הזו יש מחלוקת אם זה מידה בינונית או מידת סדום. למה? כי כשהוא רגיל להתנהל בצורה כזו, שהוא לא מוכן להנות את השני כי זה גורם אצלו חיסרון, בסופו של דבר למה זה יביא אותו? זה יביא אותו למידת סדום ועדיי ששם אין מחלוקת אומר רבנו עובדיה שגם במקרה שהוא נהנה ואתה לא חסר גם שם אתה תגיד לו לא. בוא נביא דוגמה איפה יש דוגמה של זה נהנה וזה לא חסר. הגמרא מביאה דוגמה. אדם רוצה לצאת לנופש משפחתי רק מה לעשות כל המלונות עם חולי קורונה. צימרים מושבתים, סגר, המדינה הכריזה על סגר, עד מאה מטר מהבית שלך אתה יכול לצאת. הבן אדם מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, הוא גר ב... אני יודע איפה, באיזה... בקיצור, הוא מסתכל על השכן, הוא רואה גינה ענקית. גינה ענקית זה חצר אחורית, יש חצר קדמית שהמשפחה שהמשת... משתמשת בה, בחצר האחורית הוא עשה תצפית חודש ימים. חודש ימים הוא ראה, הם בכלל לא מתקרבים לשם. הוא יותר מזה, הוא בדק גם אין חלונות לתוך הבית מה, מהחלק הזה של הגינה. הוא אומר, מאיר את הילדים, הוא אומר חבר'ה, מחר בבוקר אנחנו לוקחים שני אוהלים, פותחים בחצר האחורית של השכן. הילדים מבסוטים, יוצאים לנופש. חצר אחורית, שני אוהלים, עשר מקומות כל אוהל. הוא רק אומר להם חבר'ה לא לעשות רעש, להתנהג יפה, זה לא מקום שלנו, הילדים שלו מנומסים, מתורבתים, דממה דקה, הם לא מפריעים. שמים מקימים את האוהל. מה שאני אומר עכשיו זה גמרא, בסדר? אני רק קורא את זה בלשון של הגמרא, הדר בחצר, בחצר חברו שלא מדעתו. צריך להעלות לו שכר או אין צריך? וכל מה שעכשיו אני אומר זה ברור שהגמרא עושה. הגענו למציאות, משפחת לא משנה מאוד נהנית בחצר, המשפחה של אותו גביר היא חסרה משהו? לא. היא לא חסרה כלום, אין לא. רעש, הם לא מפרים מבחינת צניעות, הם מאוד מתורבתים, גם ככה הם לא משתמשים בחלק הזה של החצר, חודש אם הייתה שם תצפית הם לא משתמשים, הוא לא חסר כלום הם אפילו שמו איזה, איזה כמין אה, מחיצה מגבס כדי לא להפריע להם, לשכנים. בא הבן אדם העשיר, אומר, סמה, אדוני, מה אתה עושה פה? קח את הפקלח שלך ותסתלק מפה. הוא אומר לו, סליחה, מה אני מפריע לך? מה אני מפריע לך? תראה, אנחנו מתורבתים לא, מה, מה זה מה אתה מפריע לי? זה חצר שלי פה. תגידו לי, מי הצדק? עם מי הצדק? למי הייתם אומרים? אתה צודק. לכאורה בעל הבית. אומרת הגמרא, לא נכון, זו מידת סדום. זה נהנה, וזה לא חסר, אתה לא יכול להוציא אותו, תסתכלו רגע פני יהושע. ועד הם אבל אם היו מבקשים ממנו, הוא היה אומר, זה לא מבקש. תעזור, לא ביקשו. לא ביקשו, אני מספר לך עכשיו מציאות. עזוב אותי עכשיו ביקשו אני אומר לך מציאות סיפור לא ביקשו פנחס לא לא פנחס אתה לא מבין אותי אני שואל אותך מציאות אל תגיד לי מה המציאות האידיאלית עכשיו אני עכשיו שואל אותך מציאות עזוב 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 רגע חכה תסתכל פני יהושע מקור 11 ועד אם לשם בזה נהנה וזה לא חסר היינו משום דאיקה למי בחיי גבנה כופין על מידת סדום, כיוון שעלה אינו מפסיד כלל. וגדולה מזו כתב המורדכי בשם ערביה. דאפילו לכתחילה יכול לקופו לדור בעל כורחו בחצר שלא עומדת לסחירות. ואף על גב רוב הפוסקים חולקים עליו מכל מקום בדיעבד שדר כבר שלא מדעתו שפיר מספקה ללשס, ומה מכריעים שם? שהוא לא יכול להוציא אותו בכוח. שאלו את רב אברום אם מותר להלביש מדים בשביל לעצור טרמפים. אז מה הייתה התשובה? כן. קופים המלדד סדום. עכשיו רגע, אני רוצה רגע להסביר. לא תמיד זה נוח לקחת טרמפיסט. למה? כי אתה רוצה לדבר עם אשתך בדרך, כי יש לך כמה שיחות שאתה צריך לעשות בהקשר לעבודה, שאתה לא יכול שישמעו את השיחות. אין לך אוזנייה, אתה חייב דיבורית, אתה לא יכול אחרת. אתה נמצא עכשיו בתקופת קורונה ועולה לך בן אדם בלי מסכה. אלף ואחת סיבות, אני לא מדבר על מקרים כאלה. אישה באה ולא מוכנה לעצור לגברים, לגיטימי לחלוטין. הכל בסדר. אני כרגע מדבר על מציאות שבן אדם בא, נוסע עם האוטו, עובר ליד טרמפיאדה ואומר, לא מתחשק לי לעצור. עומדים שם אנשים שנראים מסודר, זה נראה שאין להם בעיה של ריחות לא נעימים, הכל תקין, הכל תקין. למה אתה לא עוצר? לא מתחשק לי. מה אתה חסר מזה? אתה נהנה, אתה מגיע הביתה, מה אתה חסר מזה שהוא עלה לך לאוטו? יש לו מסכה, הוא מת... תעזבו, הוא לא בתקופת קורונה. אין קורונה. הוא בן אדם עם... ש, ש, שנודף מנורח בסך הכל בסדר, הוא לא מפריע לך בנסיעה בדיבורים, יש כאלה שאתה כבר מכיר אותם, אתה תעלה אותם, ואתה תצא עם כאב ראש בסוף הנסיעה הזאת. לא מפסיקים לדבר עם הנהג, גם צריך טקט, הנהג מדבר איתך, דבר איתו. הת, הנהג לא פתר איתך בשיחה, מי אמר לך שעכשיו יש לו, יש לו ראש אליך? אני מדבר נטו על מציאות שלא מתחשק לי לעצור. זה נהנה וזה לא חסר, לכאורה כופין על מידת סדום. תחליט אה? את, ה... את הדוגמה של הבית מבית פרטי לישיבה, ישיבה שיושב על... על שטח ענק ויש לו גינות ואפילו התלמידים הם עכשיו הם, הם בין הזמנים בכלל. נכון. ובא עם איזה משפחה או משפחות, יש שם, שמה... זה לא מפריע לאחרונה. רגע, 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 רגע. רגע. המנהל הישיבה הוא יבקש ממנו רגע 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 הגמרא ולדנה פה במציאות מה קורה אם המקום עומד להשכרה לא הוא לא עומד להשכרה שטח הישיבה הוא יושב על לא יודע את הישיבה בכפר סבא של ה... של... זה לא נכון שזה לא עומד להשכרה ישיבות עושים הרבה כסף בבין הזמנים אתה צודק, אתה צודק, בפשטות לכתחילה נפסק שאסור לך לעשות את זה, בדיעבד הם לא יכולים להוציא אותך, אתה שואל איך צריך להתנהל מראש, אתה מתקשר ומבקש רשות אם הוא לא מרשה זה באמת לא בסדר, אלא אם כן משאירים לו לכלוך שם, מטלפים לו את הכל, עושים לו שם חור, אותו דוגמה בעל הבית זה אתה צודק, אתה צודק לגמרי אותה תשובה? אותה תשובה? Yeah, עכשיו שואלים אומרים אבל זה מנטליות נו אנשים לא, לא כולם מתנחלים לא כולם עוצרים לטרמפים זה מנטליות שלא מקובל לתת לבן אדם להיות במקום כשהוא לא משלם בדיוק על המנטליות הזו אני מדבר בואו רגע ננסה לצייר חברה שהייתה רק מרעיפה אהבה ואומרת מה זאת אומרת למה שלא תבוא בטח שתבוא בטח שתבוא עכשיו לשטח של הישיבה, אני, אין לי מה לעשות עם השטח הזה עכשיו, אתה, אתה יכול ליהנות, למה לא? בדיוק בגלל זה לא נבנה בית המקדש, כי אנחנו חיים במנטליות שכל אחד כל הזמן מה מחפש, איפה הוא ייהנה מתוך הסיפור הזה, איפה הוא ירוויח גם כשהוא בכלל לא תכנן להרוויח. אם אנחנו נשנה את התפיסה, נשנה את המנטליות הזו, ונהיה פשוט אנשים שרק רוצים להיטיב לחברה, יש לכם הווה אמינא שבית המקדש לא ייבנה באופן מיידי? אז מאיפה זה נובע? למה נהיינו אנשים כאלה? של מנטליות שכל כך כל כך מכונסת בתוך עצמה כל אחד ולא רוצה להיטיב עם הזולת, אני טיפה מקצין, בסדר? אני אומר את זה בצורה קיצונית, אבל הדוגמאות שאנחנו מביאים פה הן ממש לא קיצוניות. הן דוגמאות שאנחנו נפגשים איתם יום יום. איך הגענו עד הלום? בואו נקפוץ רגע לסדום. ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. מה אומר שם רש"י? יודעים ריבונם ומתכוונים למרוד בו. מה הקשר בין מידת סדום לבין מרידה בקדוש ברוך הוא? מה הקשר בין זה נהנה וזה לא חסר למרידה בקדוש ברוך הוא? אומר לך המגיד מקוז'ניץ באבוידת ישראל על מסכת אבות הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד משהו, למי זה שייך? זה שייך לריבונו של עולם, זה לא שייך לך. כשאתה חסר, אתה יכול לבוא ולטעון, סליחה, הקדוש ברוך הוא נתן את זה לי ולא לך. יכול להיות, זה לא מצב אידיאלי, זה מידה בינונית, זה לא מידת חסידות, אם תיתן מעצמך זה יהיה מצוין, אבל אתה לא מחויב, זה לפחות לא מידת סדום, כי יש לך טענה. אבל כשאתה נהנה, והוא לא חסר, מה, מה אכפת לך שהוא נהנה אם אתה לא חסר? הרי אלא למה נהיה אכפת לך? כי מה אתה בטוח? זה שלי. למה שהוא ייהנה מדברים שלי למרות שאני לא חסר? זה שלי. התחושה הזאת שאינך צרה כשאתה לא חסר, שהזולת נהנה מאיפה היא נובעת? היא נובעת מתוך התחושה שכוי חי ועצם יד עשה לי את החיל הזה. הכל שייך לי ולא, ו, וזה לא מהשם. כשבן אדם באמת משריש בתוכו את התפיסה הזאת, שכל מה שיש לזה מריבונו של עולם, מי נתן לך רשות, כשאתה לא חסר, להגיד לזולת לא? מאיפה זה מגיע הדבר הזה? אם אתה, חושב, אם אתה מרגיש בעל הבית, אז זה מובן מאיפה זה נובע. אבל כשאתה לא בעל הבית, קחו בקיבוץ. מתירים להשתמש בקיבוץ במשהו. ובא מישהו ומשתמש, מישהו יכול להגיד לו משהו? סליחה, תצא מפה, אני רוצה עכשיו לעשות, למה, למה הוא לא יכול להגיד לו כלום? כי בתפיסה, קיבוץ שייך למי? אני לא בעל הבית. אני לא בעל הבית על הדברים, אז אני לא יכול להגיד כלום. שם זה מאוד מובן. למה עם קודשא בריחו זה לא מובן? כי אנחנו לא מבינים שמה שיש לנו זה מריבונו של עולם. אם נבין, לא יהיה לנו הווה אמינא. במקרה של זה נהנה וזה לא חסר, להגיד לבן אדם אני לא רוצה שתהיה בחצר שלי. הרי החצר הזאת היא לא שלי, זה של ריבונו של עולם. אם אין לי בשימוש, אז למה שלא תשב? אני יודע שהתפיסה הזאת היא מאוד קשה ליישום. היא מאוד קשה ליישום. כל המנטליות שלנו היא לא כזו. אבל זו האמת. אם אנחנו רוצים בית מקדש, לשם אנחנו צריכים לשאוף. לשם. זה מידת סדום זה נהנה וזה לא חסר, תראו לאן חז"ל לקחו את זה, מידת סדום. אנחנו מתפלאים למה אנחנו עדיין חסרים, חסרים בית מקדש? בואו ניגע בעוד נקודה, אני, אני מתקדם, אני רגע עובר לשני השבטים, ראובן וגד, יש להם בעיה, יש להם בעיה, הם כל פעם באים, יש להם כוונה טובה, משום הכולה מה מה? מבינים אותם תמיד הפוך. בנחלת הארץ הייתה להם כוונה לצאת חלוצים, אליבא דה הראשונים, שזאת הייתה הכוונה הראשונית שלהם, הם הלחיצו את כל המערכת, בסוף הרוחות נרגעו. הם הולכים בונים מזבח בעבר הירדן, מלחיצים את כל המערכת, בסוף הרוחות נרגעו. מה הבעיה של שבט ראובן וגד? מה היה קורה אם היו באים למוישה רבנו, וזה מה שפנחס רצה להגיד קודם. היו אומרים לו תקשיב משה רבנו אנחנו יוצאים חלוצים בצבא אנחנו יוצאים ראשונים שיהיה לך ברור אחרי כיבוש וחלוקה משה רבנו ביקש להיות רק שבע שנות כיבוש הוא לא ביקש בחלוקה הם הגדילו להישאר גם בשבע שנות חלוקה אחרי שבע שנות חלוקה אנחנו מבקשים ממך שתנחיל אותנו את עבר הירדן המזרחי מה היה? איך זה היה נראה? הכל היה נראה אחרת נכון? הכל היה נראה אחרת הם הסבירו את עצמם אם היו הולכים אומרים פנחס ויהושע תקשיבו אנחנו הולכים לבנות מזבח אבל תדעו אנחנו לא נקריב עליו קורבנות לא נעשה שום.. המזבח הזה זה רק בשביל הדורות הבאים שידעו שאנחנו עם אחד זה לא היה נראה אחרת זה היה נראה אחרת מה אנחנו למדים מכאן? במקום להקפיץ עליך את כל הגזרה בוא תדבר תסביר את עצמך תסביר את המהלכים ואיתם נקיים מהשם ומישראל האדם צריך, אומרת המשנה, האדם צריך לצאת ידי הבריות כדרך שצריך לצאת ידי המקום. אתה, איך תצא ידי הבריות? תן הסברים. עכשיו, לא צריך לתת לכל אחד הסברים. יש אנשים שהם מבקשים הסברים, למה? כי הם חטטנים. לאנשים כן לא צריך לתת הסברים. אדם חטטן שלא יהיה חטט. אבל אם עשית לבן אדם משהו, היה לך איתו משהו, בוא תיתן הסבר. בוא תיתן הסבר. ברגע שאתה נותן הסבר, אתה מפריך את כל המתחים, את כל הכעסים. רואים את זה גם בין שכנים, גם בין חברים, גם בזוגיות. מה נעשה? נשארו לנו המון מקורות. אני גונב עוד שתי דקות, בסדר? הרב יגאל. יש לנו עיר מקלט בפרשה. עיר מקלט, מה קורה שם? יש שם רוצח בשגגה. פגע, פגע, הרג, הרג בן משפחה של מישהו. בת, מה, מה אתם רוצים ממנו? נכון, הוא לא היה זהיר, זה לא תקין. לבוא ולרצוח אותו עכשיו? האם זה רגש נכון? שאני עכשיו, הרב, הייתה לו כוונה רעה? בוא ניקח את האסון ה... נו, איפה טבעו, הנערים האלה? לפני uh, צפית, נחל צפית. אסון נחל צפית, נכון? צפית זה הנקרא. צפית, איזה יפית, צפית. הבן אדם, הרי לא הייתה כוונה רעה שם לאף אחד. היה שם ליקוי, חוסר זהירות. עכשיו נבוא לבן אדם וניתן לרצוח את מי שעשה? באה התורה ואומרת, תשמע, אנחנו לא מתעסקים עם מלאכים. יש רגשות לבני אדם. אף אחד הוא לא מלאך, כן, ויש מרמור מאוד גדול. יש מרמור מאוד גדול פה. באה התורה ואומרת תברח לעיר מקלט, שם אתה תקבל הגנה. אבל מתי הוא יצא? הוא יצא כשהכהן הגדול ימות. אומר הרמב״ם למה? למה רק כשהכהן הגדול ימות? אומר הרמב״ם אתה צריך לתת פורקן להרגשה של משפחת הנפטר. מה הפורקן יהיה? שהם לא יראו ליד העיניים שלהם את הרוצח, הם לא צריכים להיפגש, את הרוצח בשגגה הם לא צריכים להיפגש איתו אה, מה יקרה אחרי שהכהן הגדול ייפטר מן העולם? למה אז זה כן הם יצליחו לאכול אותו? כי הם יהיו כל כך עסוקים במות הכהן הגדול, זה יסב להם כל כך הרבה צער, שכבר צרות ראשונות משכיחות צרות אחרונות. תשימו לב כמה יחס התורה נותנת לרגשות של בני אדם, גם כשהם לא תמיד צודקים. שהרגשות הם לא תמיד נכונים. ומזה אנחנו צריכים להבין כשאנחנו מתעסקים בפתרון סכסוכים הרבה פעמים אנחנו אומרים סליחה זה שהוא נפגע זה בעיה שלו זה אמירה לא נכונה כי אנחנו רואים שהתורה נותנת התייחסות לרגשות גם כשהם לא תמיד רגשות של מלאכים אלא רגשות של בני אדם בתוך המי אנוכי יושבת אנחנו מכירים את הרגשות של האדם יש מצבים שבהם התורה אומרת עד כאן בא הרמב״ם ופוסק אם זה שוגג קרוב לאונס אם אתה ממשיך ללמד עליו חובה גם בשוגג קרוב לאונס אתה לא בסדר שם אומרת התורה מה מצווה התורה כך לפחות על פי הרמב״ם שוגג קרוב לאונס לא גולה לעיר מקלט לא גולה המשפחת הנפטר יצטרכו להתמודד יצטרכו להתמודד עם הדבר הזה אני קודם הבאתי את נחל צפית אני לא בדקתי הלכתית באיזה קטגוריה הם נכנסים בסדר? אני סליחה שהבאתי דוגמה על uh, ספציפית. צריך לבדוק כל מקרה לגופו באיזה קטגוריה זה נכנסים. אבל הנקודה הזאת שהתורה באה ואומרת לפעמים יש רגשות מוגזמים. אדם עם רגשות שיא שהוא באמת, הוא, הרגשות שלו זה מגיע 9.6 בסולם ריכטר. יש, יש איזה זורף שהתורה אומרת די, זה כבר מוגזם. אבל בעיקרון צריך לדעת שבסטנדרט אנשים מרגישים רגשות, גם כשהרגשות שלהם לא תמיד מדויקים, לא תמיד נכונים, לא תמיד מוצדקים, אתה צריך לתת מענה להרגשה שלהם. על פי הכללים שלמדנו פה, תודה רבה, שבת שלום, שנזכה באמת לשנות את התפיסה הזאת שיש לנו בזה, שבאמת יהיה לנו גדרים אחרים של אהבה בין איש לרעהו, וכך בעזרת השם שנה הבאה לא נעביר שיעור על בית המקדש או איך ייבנה בית המקדש אלא נעביר שיעור בעזרת השם בחצר בית המקדש שבת שלום